הלוואי שיום אחד אני לא אצטרך לשיר אותו, כי השיר הזה בשבילי, אני אסביר למי שלא יודע ומי שלא מבין, אבל השיר הזה בשבילי הוא כל כך כל כך משמעותי וכל כך מדבר לצערי המאוד מאוד רב את כל מה שקורה, אני לא יכולה להגיד תקופה כי זה קורה כל כך הרבה זמן כבר, כל נושא הטרדות המיניות שעלה יושב באופן מאוד מאוד כבד ואני מרגישה צורך כל הזמן לדבר את זה ולהגיד את זה ולהגיד לכל מי שכאן, אם זו את או אם זה אתה, לא לפחד, לדבר, לא לשתוק. בדיוק בגלל זה כתבתי את השיר הזה. השיר הזה נקרא מה קרה.